מי זה בא? כתבה ריקי זקן. מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה. מי הוא הליצן? ומי הוא האדון? מי היא הנסיכה? ומי הוא השדון? מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה. אסתר המלכה ומרדכי היהודי, המלך אחשוורוש וליצן חצר עומד על הראש. מי הוא הסבא עם הקל וזקן לבן? ומי הגיע עם אף אדום לגן? מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה.